לפני חודש וחצי פעם ראשונה נרשמה בישראל עמותה שהמטרות שלה, שבין המטרות שלה זה פירוק נשק גרעיני, נשק להשמדה המונית, ובאופן כללי אנרגיה גרעינית או טכנולוגיה גרעינית. החידוש שבזה זה שאנחנו עושים משהו שהוא לא חוקי, אבל אנחנו עושים משהו שהגיע לנו כבר הרבה מאוד זמן, וזה לדבר על נושא שאסור היה לדבר עליו, או שחשבנו שאסור לדבר עליו. יש את העמימות בישראל, והעמימות אומרת שאסור לנו, שישראל לא תודה או לא תציג נשק גרעיני למזרח התיכון, משפט שאף אחד לא ממש יודע מה הוא אומר, אבל אנחנו לא עוברים על שום חוק. אנחנו בסך הכל מממשים את הזכות שלנו לחשוב על נשק גרעיני, לדבר על נשק גרעיני. והסיבה שאני אומרת את זה, זה בגלל שבהרבה מאוד הרצאות דומות שעשיתי, היו אנשים שחשבו שעצם הדיבור מסכן את המדינה. אני חושבת שעצם הדיבור שומר על המדינה, ותכף נגיע ללמה זה בעצם טוב בשבילנו. אתם יכולים לראות שכתבתי כאן כמה מספרים. המספרים האלה זה בעצם הסיבה שאני חושבת שכל כך חשוב לדבר על נשק גרעיני. 100 פצצות הירושימה, 100 פצצות גרעין בגודל הפצצה של הירושימה. מה יקרה אם יתפוצצו? ולמה מדברים על 100 פצצות כאלה? מכיוון שלהודו ולפקיסטן יש פצצות כאלו, פצצות שהגודל שלהם הוא בערך הגודל של הירושימה. שתי מדינות שמחזיקות את הנשק הזה, מחוץ לאמנה לאי הפצת נשק גרעיני, שתי מדינות שיש ביניהן חיכוכים. מה יקרה אם הן ישתמשו בנשק הזה אחת נגד השנייה? הערכות לפי מודלים לחיזוי מזג אוויר, זאת אומרת, עשו את זה לפי, עם מודל לחיזוי מזג אוויר של נאסא, הערכות הן שמיליארד וחצי איש ימותו מרעב כתוצאה ממלחמה כזאת. שוב, 100 פצצות שהתפוצצו, פצצות קטנות יחסית. 500 פצצות שהתפוצצו במלחמה שבה השתמשו בכלי נשק גדולים יותר, זהו סוף המינינו שכפי שאנחנו מכירים אותו. אבל יש היום בעולם 23,000 פצצות גרעין. כל הנשק הזה מוחזק בסך הכל על ידי 8 מדינות, ו-2,200 פצצות מוחזקות על טילים, ואפשר לשגר אותם בלחיצת כפתור. זאת אומרת שבלחיצת כפתור אפשר להשמיד את האנושות 4 או 5 פעמים, ואני רוצה להזכיר שאפשר בעצם פעם אחת. ובכל זאת, 2,200 ראשי נפץ גרעיניים מוחזקים היום על טילים ומוכנים לשיגור בלחיצת כפתור. יש מה שנקרא בהיסטוריה אירועי ניר מיס, אירועים של כמעט. אירועים שבהם בגלל טעות כמעט התחילה מלחמה גרעינית. זה התחיל בגלל טעות מחשב שבה מישהו ש... אני לא זוכרת את הדרגה שלו, אני חושבת שזה היה משהו שמקביל לקולונל בצבא של ברית המועצות, ראה בפירוש שאמריקה התחילה שיגור, והיה לו 3 דקות, היו לו 3 דקות להחליט, פחות משלוש דקות, צריכה להחליט האם הוא מעביר את זה לקרמלין כדי שהקרמלין יתחיל מתקפת נגד. משהו גרם לו, לאותו בן אדם, להבין או לחשוב, הייתה לו הרגשה מאוד רעה בקשר לזה, והוא החליט לא לעשות את זה. גם יכלו להעמיד אותו לדין ולהרוג אותו על כזה דבר, אבל תחושה רעה של אותו קולונל גרמה לזה שהאנושות עדיין קיימת. ניסוי של מזג אוויר שערכו האמריקאים עם טיל, יחד עם הנורווגים. הנורווגים שלחו פקס לקרמלין. הפקס הלך לאיבוד. מה שהסובייטים ראו זה שיגור של טילים לכיוון שלהם. זה היה, הייתה שעת בוקר מאוד מוקדמת, לפנות בוקר, כאשר המזוודה הובאה אל ילצין פתוחה ומוכנה לשיגור, כשלילצין יש בעצם 3 דקות להחליט על מתקפת נגד. עוד פעם, שהאנושות כמעט הושמדה. צורת עננים שנראתה כמו טילים ונקלטה על ידי המקם כמו מתקפה נגד ברית המועצות, גם היא כמעט גרמה למלחמה גרעינית שהייתה יכולה להוות סוף האנושות. זאת אומרת, כל כך הרבה פעמים בחיים שלנו היינו קרובים להשמדה ולא ידענו את זה אפילו. לרוסים יש 3 דקות להגיב ולאמריקאים יש 8 דקות להגיב. כל כך הרבה פעמים היינו בתוך הטווח הזה של הדקות לקראת שיגור. אנחנו יודעים על המקרים הרוסים, בגלל ההתמוטטות של ברית המועצות בעיקר, על המקרים שבהם האמריקאים כמעט התחילו, אנחנו פחות יודעים. אז אלו המספרים שאני חושבת שכל אחד צריך לזכור אותו, שזה איזשהו דרייב שמניע
את אנשי פירוק הנשק בעולם, משהו שבאמת מאוד מקשה לא לעשות קמפיינים נגד נשק גרעיני, וזה עוד לפני שפוגשים אנשים שבאמת ראו נשק גרעיני, כמו ניצולי הירושימה ונגסקי. ואז זה גם הופך להיות אישי, כי אחרי שפוגשים אותם אי אפשר לא לעסוק בנושא. העניין הוא שהאיום הזה על המין האנושי הוא גם האיום שהכי קל לפתור אותו. כי בסך הכל מדובר על 8 מדינות, 8.5 מדינות, אם סופרים את קוריאה הצפונית. זאת אומרת שיש כאן איום על האנושות שאפשר לפתור אותו על ידי הסכמה. כל מה שצריך כאן זה הסכמה. 8 המדינות זה רוסיה, ארצות הברית, אנגליה, סין וצרפת. אלה המדינות שהן מדינות גרעיניות. מורשות, הן בתוך האמנה, הן חברות באמנה להפצת נשק גרעיני, הן החברות הקבועות באום, כן? 3 המדינות מחוץ לאום, אלו הודו ופקיסטן, ועל פי מקורות זרים גם ישראל. אז אמרתי 1.5. צפון קוריאה ערכה ניסוי, יש הערכות שצפון קוריאה עוד לא בנתה פצצה. שעדיין היא לא בנתה פצצה, שהיא מאוד קרובה, אבל שעדיין לא בנתה פצצה, וגם אם הם הצליחו להגיע לפצצה, אז זה לפצצות מאוד קטנות, ואולי 1 או 2. האנשים שרוצים את הכי פסימיים, אומרים שהם הגיעו 10 פצצות, והם גם אלה שלא מדברים עם אף אחד, זאת אומרת, הם מפחידים כמעט כמו ישראל. 10 פצצות? לא, עוד לא. עוד לא. זה רע מאוד, אבל... ב-1995, האמנה להפצת נשק גרעיני הגיעה לסופה בעצם, זאת אומרת, פתחו אותה ב-67 והיה לה תאריך פקיעת תוקף, שהיה 1995, כשהפחד הגדול היה שאי אפשר יהיה לחדש אותה. וב-1995 המדינות הערביות, יחד עם המדינות הבלתי מזדהות, מה שנקרא נם, שבדרך כלל הם עובדים ביחד, כמעט פרקו את האמנה להפצת נשק גרעיני, וכדי שאפשר יהיה לחתום עליו מחדש, היה צריך להגיע להסכם, ולהזכירכם, הכל זה בקונצנזוס, זאת אומרת, כל המדינות צריכות להסכים ביחד. ההסכם היה שקוראים למזרח תיכון נקי מנשק גרעיני. עכשיו, זה קצת מצחיק. האמנה הסתיימה ב-1995, היה צריך בקונצנזוס להגיע להסכמה שאפשר להמשיך את האמנה. כדי להמשיך את האמנה, אחת ההסכמות שהגיעו אליה זה לקרוא למזרח תיכון נקי מנשק להשמדה המונית. עכשיו, זה קצת מצחיק. מ-1995 נפגשים כמעט כל שנה באמנה ויושבים ודנים, או במשך שבועיים או במשך 4 שבועות, כל חמש שנים, זה 4 שבועות, יושבים ודנים על מזרח תיכון נקי מנשק להשמדה המונית. עכשיו, אם פה אנחנו מדברים על עמימות, יושבים עם הראש טמון היטב בחול וחושבים שאף אחד לא יודע מה יש לנו, זאת אומרת שיהיה ברור שהעמימות הזאת קיימת אך ורק בתוך ישראל. אין אף מדינה מחוץ למדינת ישראל שמתייחסת בצורה עמומה לשאלה אם ישראל היא מדינה גרעינית או לא. יושבות המדינות וכל שנה דנות בישראל, דנות במזרח תיכון נקי מנשק להשמדה המונית, אבל המדינה היחידה שיכולה לתת להם את זה לא נמצאת בדיון. זאת אומרת, זה הפך להיות מין דיון עקר, ודיון שהוא תירוץ נהדר לא להמשיך בשיחות לפירוק נשק גרעיני של שאר המדינות. כי בואו קודם נעשה אזור-אזור, נתחיל עם המזרח התיכון, נסיים עם המזרח התיכון, נעבור לאזורים אחרים. נכון שהכריזו לעוד כמה אזורים, אבל אלו אזורים שבמילא היו נקיים מנשק גרעיני. כבר כמה שנים שאנחנו נמצאים באום, התנועה בעצם, עוד לפני שנרשמה כעמותה, תחת הגג של גרין פיס, ועושים שם לובי במנה להפצת נשק גרעיני, בפגישות של מה שנקרא CD, Conference on Disarmament, ובפגישות של ה-First Committee, גם פגישות של האום כשהוא נפגש לדון בנושאים של שלום וביטחון. ויחד עם עוד ארגונים מצאנו כמה רעיונות. קודם כל, יש ארגון שלא קשור אלינו, כבר שנים הם עושים את זה, שמדבר על סוף האמנה. האמנה לא עובדת. צריך אמנה חדשה, שהיא אמנה אוניברסלית,
של כל המדינות, אמנה שיכולה להכניס לתוכה גם את, גם את פקיסטן, הודו ואת ישראל. מדינה שקוראת לעולם ללא גרעין והתפרקות הדדית ביחד, בשלבים איטיים. זה דבר אחד. אבל יחד עם ארגונים אחרים, קראנו וזה הצליח. קראנו לכמה דברים. אחד, שבמזרח התיכון, שיהיו שיחות על המזרח התיכון, אבל שהשיחות על המזרח התיכון לא יהיו על נשק גרעיני, שהם יהיו על נשק להשמדה המונית. ולמה, ויש סיבה טובה לזה. קודם כל, זה משהו שישראל הצהירה כבר מספר פעמים שהיא מוכנה לו. ישראל הצהירה שהיא מוכנה לדון במזרח תיכון ללא נשק להשמדה המונית. כימי ביולוגי אטומי, אבח. כימי ביולוגי ואטומי. כן, כן. זה דבר אחד. משהו שישראל לפחות אמרה שהיא מוכנה. נכון שאנחנו לא מאמינים לרצון הטוב כי ישראל הוסיפה עוד משהו. ישראל הוסיפה שהיא תהיה מוכנה לדון בנושא של נשק להשמדה המונית אם יהיו יחסי שכנות טובה ושלום במזרח התיכון. משהו שהיוזמה הערבית לשלום יכולה לתת, למשל. אז אחד הדברים שביקשנו זה שיפסיקו לדבר על nuclear weapons וידברו על weapons of mass destruction. והסכימו. דבר שני, זה אי אפשר להמשיך לשבת באמנה ולצפות שאיכשהו יקרה שיהיה מזרח תיכון ללא נשק להשמדה המונית. זה חייב להיות מחוץ לאמנה. ולכן אם באמת, אם יש מושג שנקרא goodwill, חבל שיפעת לו כאן, זה במשפט בינלאומי, שלעשות דברים מתוך כוונה אמיתית, אבל זה מושג במשפט בינלאומי, שאם רוצים לעשות את זה באמת, צריך לעשות כנס מחוץ לאמנה, תחת מזכ"ל האום, שקורא לשיחות אזוריות, יחד עם עוד מדינות גרעיניות שהשתתפו בשיח, וידברו על מזרח תיכון נקי מנשק להשמדה המונית. והדבר השלישי, וזה בעצם היה הלובי הכי מוצלח, ומשהו שאני חייבת להגיד שבאופן אישי אני גאה בו, וזה היה להכניס את המושג יוזמת השלום הערבית לשיח של פירוק הנשק באום. והצלחנו. אם עד היום זה לא היה קיים כמושג, והליגה הערבית לא קידמה את זה, אז היום גם בקונפרנס און דיסארממנט, מה שדחף לזה שאחר כך, מה שדחף לזה ש... המשרד לענייני פירוק נשק באום הכניס את זה כדרך, שהם מכירים בזה שיוזמת השלום הערבית היא הדרך למזרח תיכון נקי מנשק להשמדה המונית. והדבר הכי חשוב זה שבפגישה האחרונה של האמנה שהייתה במאי 2010, מה שדווח בישראל במין היסטריה כארצות הברית מפסיקת העמימות, ארצות הברית נגדנו, היה החלטה לעשות בדיוק את מה שאנחנו יחד עם ארגונים אחרים חשבנו שעוד דבר שיועיל. מפגש מחוץ לאמנה, תחת מזכ"ל האום, שידבר על מזרח תיכון נקי מנשק להשמדה המונית. אני חושבת שזו החלטה נהדרת. אני חושבת שזה שהם החליטו לעשות את זה ב-2012 זה קצת מוקדם מדי. אני יכולה להגיד לכם שיש הרבה בעיות עם זה. עד היום לא מצאו מדינה מארחת ומי יהיה האיש שיעמוד בראש הכנס. חבל שהם לא הולכים על מזכ"ל האום, אבל צריך מדינה מארחת. כרגע זה בין הולנד, קנדה, the Netherlands, Canada, and you remember the third country? The hosting country for the 2012? Yeah. נדרלנד, קנדה, and the third, you don't remember. טוב, זה לא באמת משנה, זה פשוט, כן, פלסטיין. והסיבה שאני מספרת את כל זה, זה מכיוון שיש לנו פה בתוך ישראל מה לעשות כישראלים. יש לנו קמפיין ישראלי שיש לו מטרה מאוד ברורה. קודם כל לפתוח את הדיון הציבורי כאן, זאת אומרת להפסיק לטמון את הראש בחול, כי גם תאונה גרעינית בדימונה זה סכנה לאזרחי מדינת ישראל. ויש לנו תפקיד לא רק בפירוק האזור מנשק גרעיני, אלא מפירוק העולם מנשק גרעיני.
אם ישראל לא תדבר, אם ישראל לא תצטרף, זה תירוץ מצוין לשאר המדינות לא לדבר על זה. זה תירוץ מצוין למדינות שמחזיקות 12 אלף ראשי נפץ גרעיניים, להמשיך להחזיק את אותו מספר של ראשי נפץ גרעיניים, ולא לעשות דבר מכיוון שבמזרח התיכון עדיין לא התקדמו. עכשיו, הסיבה שביקשתי ממוסי שידבר על היוזמה הערבית לשלום, היא מכיוון שגם באום קיבלו, לא בצורה רשמית, אבל כמכניזם, זאת אומרת, זה דרך שאפשר לעבוד, ובארץ לא ממש מכירים את היוזמה הערבית, אבל כן, כנראה שזאת תהיה הדרך הכי טובה לשלב ביחד את היוזמה הערבית לשלום יחד עם צעדים לפירוק נשק. פירוק נשק, אין לזה תרגום טוב. באנגלית אומרים disarmament. disarmament, אין לזה מילה בעברית. disarmament זה תהליך. תהליך שמתחיל עם הורדת לחצים, עם צעדים בוני אמון, ורק בסוף שלו, הצעד ה-13 שלו, זה פירוק הנשק עצמו. וזה משהו שאנחנו חושבים שיכול לקרות רק עם היוזמה הערבית. גם בצד, גם על ידי רוסיה וגם על ידי ארצות הברית של... השנה נדמה לי, כמו שארצות הברית הורידה לכמות מסוימת וברית המועצות יש לה עדיין יותר מאשר ארצות הברית כנראה. כן, הם מפרקים פצצות שהן מפורקות במילא. זה מה שנקרא stockpiles. הם מורידים מהstockpiles, הם לא מורידים מהנשק שנמצא על טילים, מנשק ששמיש. זה סוג ב', דנים ישנים... גם סוג ב', הם ממשלים מורידיזציה. כמו שמוכרים בארץ, נשק ישן, מוכרים למדינות באפריקה. כן, הם באמת הולכים עכשיו על מודרניזציה. למשל בארצות הברית הם החליטו על 187 או 186 אלף דולר, סליחה, מיליארד, 186 מיליארד דולר, רק על מודרניזציה של הנשק שיש להם ועל ה-means of delivery, זאת אומרת על הטילים. 186 מיליארד. לקחו את יפן למשל, מדינה שמתנגדת לחלוטין לנשק גרעיני, כביכול, יפן בכל רגע נתון יכולה תוך עד 4 שבועות שיהיה לה סטוקפייל של נשק גרעיני. יש לך כבר את הפלוטונים, יש לך את האורניום המועשר, אם יש לך גם כמה, מה שנקרא, מדענים מתאבדים, אתה יכול תוך כמה שבועות להגיע לפצצה. יש עכשיו מחקר שיצא על מדענים, איך בעזרת מדענים מתאבדים, מדענים שיודעים שבגלל הקרינה שהם סופגים, הם ימותו, כן. הם ימותו, אבל בסוף התהליך תוך כמה שבועות יהיו להם כמה פצצות. אלא כי באמת העמימות בשנים האחרונות מכוונת כדי להשתיק אותנו, את החברה הישראלית. ישראל מדברת גרעין כל הזמן. אני אתן לכם דוגמה מטריפה ממש. שלכו, כאילו להוציא את זה לתקשורת זה כמעט בלתי אפשרי. אני לא יודעת אם אתם זוכרים... אני לא יודעת אם אתם זוכרים, אבל לפני כמה שנים, 3 שנים, היה פתאום באמצע יום בהיר במיוחד ניסוי של טיל. ועשו את זה בשעות של פקקים, כשכולם ראו, משהו פתאום עולה לשמיים, והמון אנשים התקשרו לרדיו ולתחנות משטרה ושאלו מה זה. ואז חיכו עם דובר צה"ל כמה שעות או אפילו יום, והודיעו, כאילו הכריחו אותם, כן, זה היה ניסיון בטיל שהטווח שלו הוא 1420 קילומטר ויכול לשאת ראש נפץ של טון. עכשיו, אף אחד לא שולח ראש נפץ של טון, של TNT. ראש נפץ של טון זה בשפה, ככה סיפרו לי לפחות מקורות זרים, זה פצצת אורניום. עכשיו, ובמקרה גם דיברו על המרחק בין תל אביב לטהרן. זאת אומרת, ישראל מדברת ומאיימת בשקט מתחת לשולחן גרעינית כל הזמן, אבל מאוד נוח לשמור אותנו תחת העמימות. כי אזרחים שלא מדברים על זה, זה אזרחים שגם לא שואלים שאלות מאוד טריוויאליות, אפילו לא על נשק גרעיני, כמו איפה מטמינים את הפסולת, איך מטמינים פסולת גרעינית, אם מספרים לנו שיש מחסני טילים בעוד מקומות בארץ, מתי מעבירים חומר בקיה? קודם כל, אנחנו נמצאים כאן בקרן היינריך בל. אני מניח שכולם יודעים את זה ומכירים את המקום, ושהיא בעצם הקרן הפוליטית של מפלגת הירוקים הגרמנית, שמי שמכיר את ההיסטוריה יודע שבעצם התחילה את פעילותה
כתוצאה מהמחאה, לא נגד נשק גרעיני, אבל כמובן שזה היה ברקע, אלא נגד הקורים הגרמניים, קורי החשמל הגרמניים בגרמניה, מתוך חשש, וזה הוזכר פה, לתאונות ולאיזשהם פיצוצים, כן, שיכולים לגרום לאסונות כבדים בקרב האזרחים גרמנים, לא מלחמה, לא מזרח גרמניה מול מערב גרמניה, לא מערב מזרח, לא שום דבר. ומפלגת הירוקים הגרמנית במידה מסוימת הצליחה במאבק שלה, אם כי עדיין יש בגרמניה הרבה קורים גרעיניים, אבל אם שמתם לב או לא, לפני מספר חודשים דווקא מרקל, שהיא בעצם מייצגת את השמרנים הגרמנים שהיו הכי בעד הקורים וזה, בעצם הוציאה החלטה שמקצרת את התקופה שגרמניה מחליטה להיגמל מנשק גרעיני, סליחה, מקורים גרעיניים לייצור חשמל, מה שנקרא למטרות שלום, קוראים לזה מטרות שלום, כן? אז אני חושב, כן, כן, בעקבות האסון ביפן. אבל אגב, עוד דבר שאת לא הזכרת, שרון, אני לא ידעתי שמה שסיפרת על שיפטה וכל זה, שבעקבות האסון ביפן גם נתניהו הודיע שישראל מבטלת את התוכניות שלה לשימוש בקורים גרעיניים ליצירת חשמל. חושב מחדש, אוקיי. ואני חושב, אז אני חושב מחדש ש, נכון, כן, יושב, ודאי, חברת חשמל הם לא כפופים למדינה, המדינה כפופה לחברת חשמל, זה אנחנו יודעים. אבל אני חושב מחדש שאם יש סכנה כלשהי לאזרחי ישראל מקורים למטרות שלום, אז יש גם למקורים אחרים או כאלו או אחרים. עכשיו, זה נושא סבוך, זה לא נושא פשוט, כי לדוגמה צרפת, שהיא הדוגמה העולמית לשימוש בקורים גרעיניים למטרות חשמל, לא יודע אם אתם יודעים, כ-70% מייצור החשמל הצרפתי, אין מדינה כזו בעולם שאפילו מתקרבת, לדעתי זה גם המדינה היחידה שרוב החשמל שלה מיוצר מאנרגיה גרעינית. מה שסיפרת על סרקוזים, רוצים לשווק את זה לעולם, כי הם חיים מזה, זה הפרנסה שלהם, ויש להם טיעון שהוא חזק מאוד. יש להם כמה טיעונים חזקים אגב, ויש אחד הטיעונים החזקים מאוד, זה שזה לא מזהם. זה נכון, כל עוד זה לא מתפוצץ, זה לא מזהם. ועכשיו שאנחנו מדברים על הגנת הסביבה ועל המחסור בדלק ובפחם וכל הדברים הללו, זה מאוד חזק, זה טיעון מאוד חזק שהוא משכנע, וטיעונים אחרים שיש להם עניינים של, אני כל דבר, אבל באופן יחסי לחשמל שאנחנו מייצרים במדינת ישראל, שהוא בא מגז, ממזות, מסולר ומפחם, ועוד איזה 1% מהשמש, איזה 0.09% מהשמש, אז באופן יחסי זה כמעט אפס זיהום. עכשיו, אתה יודע, לא רק זה, איך פרח לי השם שלו? זה ש החבר כנסת הזה מהליברלים שהקים את חיים וסביבה, שהחסיד, לא, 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 שנפטר לפני שנתיים, אז כן, מה? לא, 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 לא. תמיר. יוסף תמיר, זיכרונו לברכה, שנפטר לפני כשנתיים, הוא, שהיה נשיא ארגוני הסביבה, כתב מאמר לפני כ-3 שנים, שבעצם קורא לישראל לעבור לשימוש באנרגיה גרעינית בגלל היתרון לסביבה. אז צריך לקחת בחשבון, זה לא מאבק פה בטיפשים, זה לא מאבק פה כל כך פשוט. עכשיו, לגבי הנשק הגרעיני והנשק להשמדה המונית, אני רוצה להגיד שדווקא בישראל יש גם הזדמנויות. מה ההזדמנויות? תראו, קודם כל, כמו שהזכרת, סין, בריטניה, צרפת, רוסיה, ארצות הברית, יש להם נשק גרעיני, כאילו זה נראה מאז ומתמיד, כן? כי זה היה לפני ה, ואלה המנצחות גם כביכול של מלחמת העולם, הם 5 החברות הקבועות במועצת הביטחון, הם שומרות על הסדר. אגב, אני די בטוח, שסליחה שאני מעביר את זה לנושא דתי לגמרי, שמיליארד ו-600 מיליון מוסלמים בעולם
לא לאורך זמן יסכימו עם זה שלהם אין אף חברה קבועה במועצת הביטחון, אבל מה שחשוב יותר לא חברה קבועה, כי בין כל יש 15, אף זכות וטו במועצת הביטחון, בזמן של מדינה נוצרית של 60 מיליון, כמו צרפת, יש זכות וטו. יכול להיות שהבעיה יכול להיות, אבל יכול להיות שגם הבעיה תיפטר, כי בצרפת יהיה רוב מוסלמי, זה אני לא יודע. זה דבר חלק. אז אני חושב יש לזה השלכות די מרחיקות לכת, אבל אם את ארצות הברית, רוסיה, צרפת, בריטניה, סין, קשה לשכנע להתפרק מהנשק הגרעיני שלהם, ודאי שקשה את ישראל, כי אני חושב כל בר דעת, אפילו אם הוא חושב כמונו, ואולי אפילו הרבה יותר רדיקלי מאיתנו, מבין שהסכנה לישראל יותר גדולה מחמש המדינות הללו, כן? או לפחות, וגם אם הוא לא ישתכנע בזה, לפחות בעיני שליטי ישראל, או העם בישראל מול המדינות הללו. אז אני חושב, יש כאן בעיה, אבל איפה ההזדמנות? ההזדמנות היא, אחד, דווקא במה שקורה עם איראן, ואני ממש לא מסכים איתכם לגבי מה שאמרתם על איראן, אני רוצה להגיד לכם שנשק גרעיני בידיים של איראן זה מפחיד מאוד. הרי לא צריך 100% שהם ישתמשו בזה, ואם הסיכוי שהם ישתמשו בזה 50%, 5%, אז אני אראה לכם שאפשר, זה מפחיד מאוד מאוד. עכשיו זה נכון שכרגע הוא רוצה להיות מעצמה גרעינית. לא יודע, מחר היתולה יזרוק אותו כי הוא חתיכת טמבל. רגע, אבל אצלנו אין מטורפים. אני זוכר מישהו שהיה ראש ממשלה אחד שאמר, לערבים יש נפט, אבל לנו יש גפרורים. אז אל תגיד לי שאצלנו אין מטורפים. אתה שמעת אותי אומר את זה? לא שמעת אותי אומר. אגב, יכול להיות. אגב, גם נשק בידיים צפון קוריאניות זה מפחיד, וגם בידיים הודיות ופקיסטניות. אותי כרגע הכי מפחיד ידיים איראניות. עכשיו, אני לא אומר, אני אומר את זה, כי כמו שזה מפחיד, כמו שיכול להיות ששם איזה מישהו ישתגע, גם יכול להיות שפה מישהו ישתגע. אגב, לא רק, שרון נתנה דוגמאות, יכול להיות שברוסיה או בארצות הברית, פתאום יקרה משהו. גם שלטון, כמו שאנחנו יודעים, זה לא דבר יציב במיוחד. בשום מדינה. ראינו כבר, מדינות מתפרקות. יכול פתאום השלטון לא איראן, צפון קוריאה, בסדר? פקיסטן, הודו, ישראל, צרפת, בסדר? יכול פתאום על שלטון להתפרק, לאבד שליטה, ויכולים לקחת את זה גם ארגוני טרור, זה גם דבר שייתכן. אז אני חושב אבל אגב, דווקא בגלל שאני, חושב שהפצצה הגרעינית בידיים איראניות זה דבר מפחיד ביותר, אני חושב שזו גם הזדמנות, כי אני חושב שיכול להיות שבמרוץ חימוש הזה של איראן, יהיה ניתן איפשהו לשכנע בישראל אנשים, טיפה חושבים לעומק, שרגע, תראו מה נוצר כאן, כתוצאה מהחימוש שלנו, עכשיו כל אחד ירצה, אגב זה לא יעצר באיראן, בסוריה זה נעצר מהפצצה, אז מחר מישהו אחר יעשה את זה, בעיראק זה נעצר מהפצצה, מחר מישהו אחר יעשה את זה, זה לא יעצר באיראן, ולכן אני חושב שזה דווקא מהווה הזדמנות, שאנשים יתפקחו ויבינו שאוקיי, כל עוד, הרי ככה מבינים, לא? כל עוד רק לנו יש, אוקיי, לא הצלחת לשכנע אותם שזה רע. אבל אם גם לאחר יש, שזה מאיים עליך, אז אולי אתה יכול לשכנע שזה רע. אני חושב שדווקא זה מהווה סיכוי לתנועה שדורשת פירוק נשק. אני מאמין בזה. ועוד הזדמנות אחת היא בזה שישראל, בניגוד לחמש מדינות הללו, אומרת, אפילו מה שאת אמרת, שזה לא, ודאי לא מספק, אומרת, אם יהיה הסכמי שלום, אנחנו רוצים לפרק את הנשק להשמדה המונית, זאת אומרת, לפחות בתיאוריה, ואגב, היא לא אומרת את זה מהשפה ולחוץ, אני חושב שיש תמיכה גדולה לאמירה הזו, בקרב אזרחים, גם כי זה נוח, כי יודעים שאין שלום, אז רדו מאיתנו כרגע, תבואו עוד 40 שנה שיהיה שלום, אבל אני חושב שיש תמיכה רחבה בדבר הזה, לכן זה... וואלה, חוץ מלישראל. לא, אז הבסיס, אני חושב, הוא במידה רבה קיים, אפילו יותר מחמש המדינות הללו. שאגב, זה לא הקדוש שלהם צריך להיות גרעין ולמדינות אחרות לא.
לא צריך להיות לאף אחד. כאילו מה, בגלל שאלה 67 ואלה 74, אז לא, אין בזה היגיון, או אלה 74 ואלה 2011, לא, אין בזה שום היגיון. אבל אני חושב שזו הזדמנות שעליה אנחנו צריכים, עליה אנחנו צריכים קצת להתלבש. עכשיו, לגבי יוזמת הליגה הערבית, זה כאילו אני עובר, אבל בהחלט אני רואה קשר, קשר בין הדברים הללו. אני חושב שיוזמת הליגה הערבית, שאני לא צריך פה את הפרטים, אני מניח, אני רואה פה את האנשים, מכירים את הפרטים, אבל היוזמה הזו שהתחילה במרץ 2002 בבירות, ונתמכה בעצם על ידי כל מדינות ערב, רק פעם אחת באחד האישרורים לוב נמנעה, כי היא לא הסכימה לשאלה של הפליטים. אבל תמיד נתמכה על ידי כל מדינות הליגה הערבית, אף פעם לא היה מתנגד נמנע, חוץ מהמקרה הזה הלובי. יצא ב-2002 לאור כתוצאה מה שהתחיל, בעצם התחיל מירדן על ידי שר החוץ מואשר, אחרי זה נודע כתוכנית הסעודית, ואז התגלגל להיות יוזמת הליגה הערבית. והיא באה, נדמה לי, גם ובראש ובראשונה מתוך דאגה של מנהיגים ערבים, מה שקוראים פה מתונים, כן? אבל סעודיה, אני יודע, לא בטוח תמיד, בכל מקרה היא במחנה שקרוי מתון, וגם יכול להיות, אני לא מוצא מכלל אפשרות שחלק מאלה שתמכו בה, תמכו בה כדי לאתגר את ישראל. זאת אומרת, מנהיגים שהם יותר רדיקליים, שלא בטוח שהם באמת מוכנים לזה מחר בבוקר, אבל הם רוצים לאתגר את ישראל. הנה, זרקנו לכם את הכפפה, ואתם ישראל, אתם לא פרטנר בכלל. וזה בדיוק מה שישראל הוכיחה ב9.5 השנים שעברו מאז, שהיא בכלל לא פרטנר, היא לא מוכנה בכלל לדבר על זה. היא לא מוכנה לבוא ולהגיד, רגע, שמעו, כל הכבוד ליוזמה שלכם, בואו נדבר, אבל לסעיף 3 אנחנו לא מסכימים, או יש לנו הסתייגות לסעיף 2, או רגע, לא קיבלנו, בואו נדבר על ה... אפילו זה לא, המקסימום שנאמר מישראל הרשמית, זה על ידי ציפי לבני שאמרה, מה פרס? שהם אמרו שזו יוזמה מעניינת, מעניין, זה מעניין, כן. אז אפשר קיים על זה יום עיון, אבל אף ממשלה 9.5 שנים לא קיימה דיון בישיבת ממשלה על הנושא הזה, אף ממשלה לא אמרה בואו נדבר, ומבחינה זו הם הוכיחו, הם כן הצליחו להצביע על ישראל כמי שמטרפדת את כל הסיכוי. עכשיו נכון שמאז גם קצת נחלש העניין, יכול להיות שעכשיו תהיה בכלל מדינה אחת פחות בליגה הערבית, שמעתי שרוצים להשות את סוריה, ומבחינתנו זו בעיה, זאת אומרת, כל האסד הרוצח הוא בעיה, וחוסר היציבות בסוריה הוא בעיה גדולה, אני חושב לכל אחד שחי במזרח תיכון, אבל גם לנו. על כל פנים, אני לא חושב שהנושא הזה הוא עבוד. אני חושב, שרון מאוד ניסתה לאתגר את הנושא הזה בזמנו, לפני כמה שנים, כתוצאה מסתם, מילה שזרקת, שנזרקה לשגריר הירדני, אז עבדאללה הזמין לכנס, אבל המלכה לא באה, אני פגשתי את המלכה לפני זה, יש לי תמונה איתה. בקיצור, עבדאללה הזמין לכנס שהיה בירדן פעמיים בעצם, והוא הפסיק. הוא הפסיק גם כי לא הייתה פה תגובה, וגם נדמה לי, את היוזמה. ברור. זה מה שחסר להם, שיבוא עוד מישהו לנסה לשכנע. ואני חושב, סלחו לי על האימור הזה, אני אומר עכשיו משהו לא מבוסס, אבל אני שמעתי כמה דברים שקצת היה לו אימות לא רק עם הישראלים, אלא גם עם הפלסטינים. שאמרו לו, בוא, אל תתערב יותר מדי. אני שמעתי כמה דברים כאלה, לא מספיק מבוססים, אבל שמעתי מאנשים שכנראה יודעים. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. על כל פנים, את הנושא הזה אפשר להחזיר לסדר היום. היה גם לפני שנה, באנטליה, כנס מאוד מעניין, זה היה יום לפני שהמרמרה יצאה לדרך. כנס מאוד מעניין, שהשתתפו בו לא מעט ישראלים ולא מעט ערבים ממדינות הליגה הערבית, כולל העוזר האישי של מזכיר הליגה הערבית. ויש נכונות לדבר על הדברים האלה, רק שישראל בעצם מסרבת, יוצאת סרבן השלום בעניין הזה. עכשיו אני רוצה להגיד בהקשר הזה כמה דברים. שוב, את הפרטים אנחנו יודעים, אבל הפרטים הם כאלה שישראלים מן השורה יכול לעמוד בהם.
על פי כל הסקרים שאנחנו מכירים. נכון, חצי מהישראלים לא. אבל אנחנו מכירים את החצי הזה גם, כן? שלא ממש מוכן להתפשר. הרי סך הכל מה מדברים שם? גבולות 67? כבר הרבה ישראלים מבינים את זה. סוגיית הפליטים, אני רוצה להגיד לכם, שאומרים פתרון צודק ומוסכם, מי יכול לפחד מפתרון צודק ומוסכם? הרי כשהם אומרים מוסכם, הם מבינים שזה צריך להיות מוסכם גם עלינו, גם אולי עליהם. מי שמפחד, לדעתי, לבית הפליטים, לדעתי מי שמפחד מפתרון צודק ומוסכם, לא מפחד שלא נסכים. הוא מפחד שכן נסכים. הוא מפחד שיש להם משהו להציע שממשלת ישראל יכולה לעמוד בו מבחינת הפליטים, ואז פשוט אנחנו רק צריכים לסגת לגבולות 67, רחמנא ליצלן. עכשיו, מה אני מדבר? הרי זה קרה בדיוק בז'נבה, וזה הרי קרה בדיוק באיילון וסבא. מה היה בז'נבה? היה בז'נבה פתרון מבחינת הפליטים, שנשמע לי צודק ומוסכם, ודאי הסכימו אחוזים גדולים בכל צד, שאני חושב, הישראלי הממוצע יכול לחיות ממנו, נכון, יש כאלה כתבו שזה סוף העולם, אבל זה לא, כי יש שם חזרה של פליטים, כן, לא להתבלבל, יש שם חזרה של פליטים לישראל, אבל זה מוסכם, ואני חושב שההתנגדות באה לא בגלל ההסכמה הזו לשאלה של הפליטים, אלא להפך, בגלל אי ההסכמה לגבולות 67, שזה לא כל כך נוח להגיד שאנחנו נגד חזרה לגבולות 67, זה כבר נהיה פחות PC להגיד דבר כזה, אז יותר נוח להגיד, לא מסכימים לפליטים, רגע, אבל אמרו לך פתרון מוסכם, הנה, יש גם על השולחן דוגמה, לא אומר שז'נבה זה דבר קדוש, יש דוגמה, וזה, אם כן, אני לא יודע, בטאבה היה הסכמה לפליטים? מתווה, אבל לא הייתה הסכמה. היו מתווים, לא הייתה הסכמה, לפחות מה שאני יודע, אבל בז'נבה היה, ואפשר להסכים לזה. זאת אומרת, אני טוען שהחשש הגדול הוא לא משאלת הפליטים, וזה בכלל מי קם דיוויד, זה הסיפור. החשש הגדול הוא לא משאלת הפליטים, כי כשהם אומרים צודק ומוסכם, מבינים מה זה. החשש הגדול הוא של הימין, אבל שיש לו רוב גם, הוא מהנסיגה לגבולות 67, וכיוון שלא נוח להגיד את זה, אז הם אומרים פליטים. אם ישראל אומרת, אגב, במידה רבה של צדק, אם היא אומרת, קודם כל, נגיע להסכמי שלום, ואז נפרז את המזרח התיכון מנשק להשמדה המונית, אז בסדר, הנה יש כאן דרך להגיע להסכמי שלום די מהירים, עם כל מדינות ערב. ולא רק שעם 22 מדינות הליגה הערבית, אלא גם, מה? נכון. אבל לא רק עם 22 מדינות הליגה הערבית, אלא גם ועידת מדינות האסלאם, שכוללת 53 מדינות שהתכנסה לא פחות ולא יותר מאשר בטהרן, החליטה לתמוך ביוזמת הליגה הערבית. זאת אומרת, זה לא משהו עצמאי רק של מדינות ערב. אז אם אנחנו מדברים על הגעה, אגב, איראן לא מוגדרת מדינת אויב. אני לא יודע אם אתה יודע את זה. כן, קודם כל, מעולם לא היה לנו מלחמה איתה. היא מעולם לא הוגדרה כמדינת אויב, הייתה מדינה ידידה אפילו הרבה שנים, ואני אפילו, אני יום אחד לפני שנה או שנתיים, יום אחד לפני שנה או שנתיים, שמעתי, שזה היה ממש מעניין, שמעתי בכל ישראל ידיעה, שתייר מאיראן נהרג בתאונת דרכים. תייר מאיראן? הלכתי ובדקתי, יש בממוצע כל שנה 1,000 תיירים מאיראן. יכול להיות שכולם יהודים, באים וחוזרים. כן. אז זאת אומרת, אבל בכל מקרה, איראן לא מוגדרת כמדינת אויב, זו מדינה שוודאי אפשר להגיע איתה ל... ברור שהשלטון שם לא ידידותי, כרגע הוא לא ידידותי לישראל, גם לא שלך ושלי. כן? אני לא משלה את עצמי. מה? כן, זה נכון. כן. אז יש, בכל אופן היא לא מדינת אויב, יש קשרים מסוימים, אפשר להרחיב אותם, ואם יש ועידה שיושבת בטהרן שמאשרת את התמיכה בהסכם כזה, אז זה לא דבר לגמרי מופרך. זו הדרך, זה התוואי שצריך ללכת לשכנע את הישראלים שאומרים, רגע, קודם נעשה הסכמי שלום, סבבה, תעשו הסכמי שלום.
אם זה, בואו נסכים ליוזמת הליגה הערבית. עכשיו, לא רק זה, ההזכור שהזכירה שרון, אני לא אחזור על זה עכשיו, שבעצם הוא קיבל את המתווה הזה וצירף את שני הדברים. לכן אני חושב שיש קשר משמעותי ו... דווקא בעולם מלא מלחמות צריך לוודא שלא נוכל לפוצץ את עצמנו ולחסל את האנושות. דווקא בגלל... יש פה מעגל קסמים. ישראל מסרבת לשלום. מסרבת לשלום בכל מה שהיא עושה בשטח. בכל מה שהיא עושה בשטח. ואחר כך, אז היא אומרת רק אם יהיה שלום, אז אם אתם לא עושים שלום. כבר אנשים מוכנים לזה. אפשר כבר לדבר על ההשלכות הבריאותיות והאזור סביבתיות של המתקנים הגרעיניים הקיימים, זה משהו שאפשר לדבר עליו כבר עכשיו, ואנחנו כבר עושים את זה. וזה לא צריך להגיד ממקורות זרים. לא, זה אפשר פשוט להגיד. אבל אני חושבת שאסור לנו, במיוחד עם הוועידה ב-2012, לחשוש מלדבר על הנושא של נשק גרעיני. אנשים צריכים להתחיל לחשוב. הם צריכים לחשוב על כמה דברים. דבר אחד, אם אנחנו כל כך מפחדים מאיראן, מה הדרך הכי טובה לגרום לזה שאיראן לא תרצה להתחמש יותר? קודם כל להוריד את התירוץ. אנחנו לא יכולים לחסל את תוכנית הגרעין האיראנית, אני לא יודעת אם אנחנו רוצים, אנחנו לא יכולים לחסל את התוכנית הזאת, ולכן אנחנו די יודעים שהדרך היחידה זה בהידברות, וההידברות הזאת יכולה לקרות ב-2012. רק צריך להתחיל לעבוד על זה, וזה משהו שאנחנו חייבים לעשות כבר, ויש איזושהי התחלה. זאת אומרת, אנחנו עובדים על ידי לובי, אנחנו נפגשים עם כתבים, אני לא הרבה, זה רק התחלה, אבל יש כבר שני כתבים שלפחות מבינים את השפה שלנו. להתחיל לדבר עם חברי כנסת דרך אחת התנועות הבינלאומיות. אנחנו נתחיל לעבוד עם תנועות בינלאומיות. אז יש את ה-International Campaign to Abolish Nuclear Weapons, יש את הפרלמנטרים נגד הפצה גרעינית, שדוב חנין הוא כרגע חבר הכנסת היחידי, והוא לא פעיל, אבל אפשר למצוא עוד חברי כנסת שירצו להיות פעילים בתחום. אני חושבת שזהבה גלאון תסכים, למשל. צריך למצוא, ואני בטוחה שלאט לאט אפשר יהיה להביא עוד. יש את ראשי עיר לשלום, יש היום 60 ראשי עיר בארץ שחברים בתנועה הזאת. בתנועה שמי שעומד בראשה זה ראש העיר של הירושימה. זאת אומרת, יש כל מיני קבוצות שאפשר כבר לעשות אליהם אאוטריץ' ולהביא אותם לפחות שיהיו שותפים. יש את אישה לאישה בחיפה, יש את פרופיל חדש, ויש ארגונים שיכולים להיות ארגונים שותפים כבר. אז הדרך שבה אני רואה את זה ממשיך, זה עם כמה ראשים. כן. פרויקט של אנרגיה גרעינית, שאסור לנו לדעתי לא להתעסק בו. גם בריחה מהמציאות, וגם אם לישראל יהיו מתקנים גרעיניים אחרים בזמן שאנחנו, זאת אומרת, גם אם נגיד שאנרגיה גרעינית זה בסדר, זה מעלה את המתח האזורי בבת אחת בצורה כזאת שאני לא נוכל לדבר על פירוק נשק גרעיני אם אנחנו בונים עוד קור. זה קמפיין אחד שחייב לפעול. הוא חייב לפעול הרי עמותה זה בסך הכל בית. בתוך הבית הזה יכול להיות קמפיין. הקמפיין הזה הוא קמפיין נגד אנרגיה גרעינית. אבל במקביל חייב להיות קמפיין מאוד חזק, ובשביל זה הקמה של התנועה האנטי-גרעינית, קמפיין מאוד חזק שקורא לישראל לגלות אחריות ולהשתתף בשיח האזורי. וקמפיין, אפשר אותו קמפיין או קמפיין במקביל, שקורא לישראל להצטרף לאמנה בינלאומית, לאמנה אוניברסלית. כן, אנחנו עושים את כל אלה יחד עם שותפי הפעולה, גם 2012 וגם... ויהיו פה ניצולים מהירושימה כנראה בתחילת 2012, אולי אפילו בסוף 2011, למרות שעכשיו זה כבר נראה שזה לא יקרה עד סוף 2011. הם היו באושוויץ והם נורא רוצים לבוא לפה ולעשות משהו כזה של ניצולי הירושימה יחד עם ניצולי שואה שקוראים ביחד לפרק נשק גרעיני. הם אנשים מאוד מרגשים, זאת אומרת, שומעים את הסיפור שלהם, ואיכשהו מחויבות שחלטנית זה הופך להיות מחויבות הרבה יותר רגשית, במיוחד מכיוון שהם איכשהו בדיוק ההפך מאיתנו. הם אנשים שכל כך סבלו, והם הפכו את הסבל שלהם למחויבות לשלום. זה אנשים שכל החיים שלהם לוחמים לשלום, ולא, אוי, כל כך סבלנו, עכשיו אחרים צריכים לסבול יותר, העיקר שלנו זה לא יקרה עוד. היה פעם מאמר חביב מאוד של קישון, שנפתח בשורה
ב-10 בינואר ישראל פוצצה בסיני פצצה גרעינית. תוך שבועיים עלו לרגל אליה כל השגרירים מכל המדינות בעולם ורצו את חסדיה. השורה האחרונה אבל במאמר הזה הייתה, מי היה האידיוט שהחליט לרכז את כל התחמושת שנפלה שלל מהצבא המצרי באזור של רפידים ולפוצץ אותה ברגע אחד. אבל זה נכון שהמעמד של מדינה שיש לה נשק גרעיני הוא אחר לגמרי, כל מדינה אחרת, אין ספק. אוניברסיטת תל אביב התחילה בסבב של כנסים, שהכנס הראשון היה האתגר הגרעיני במזרח התיכון, והכנס שאחריו היה הישרדות בעידן גרעיני. אז הייתם חושבים שוואו, הם הולכים באמת לדבר על גרעין, ועל ישראל, ועל המקום של ישראל. אז הכנס הראשון היה מ-9 בבוקר עד 6 בערב, וכל הדוברים, פאנל אחרי פאנל, היו רק גברים, לא הייתה אישה אחת שדיברה בכל הכנס הזה, וכל הדוברים היו על איראן כמובן, ועל איך להתבנקר. זאת אומרת, האם צריך לתקוף את איראן, איך אפשר לתקוף את איראן, מה התפקיד של איראן וכמה התבנקרות ישראל יכולה לייצר. וכשביקשנו לדבר בכנס הזה, כי זה אמרו כנס אקדמי, צחקו, ממש צחקו עלינו. והגענו לכנס הזה בהתחמקות, זה היה מאוד מצחיק, איך נכנסנו פנימה, בקבוצות, אף אחד לא הסתכל על השני. וכש... נשיא האוניברסיטה הציג את הנשיא פרס, שהיה הדובר הראשון, החבר'ה שלנו, אני קמתי בתור הקיו, התחלתי לצעוק את המסר שלנו, ובינתיים החבר'ה שלנו שהיו מפוזרים באולם, פשטו את הבגדים שלהם, ופתחו בנרים שהיה כתוב עליהם להפשיט את המזרח התיכון מנשק גרעיני, ולהפשיט את המזרח התיכון מנשק להשמדה המונית. זאת הייתה הפעם הראשונה שנכנסנו לתקשורת המיינסטרימית, ונתנו לנו אפילו לדבר קצת. גם אם לא היו נחמדים, לפחות נכנסנו לתקשורת, וזה משהו שפרץ קצת את הגבולות. לכנס שהיה אחרי זה, כבר הזמינו אותנו, לכנס של הישרדות במזרח התיכון בעידן גרעיני, והזמינו אותי ונתנו לי לדבר, ואני ישבתי בשורה הראשונה מחכה לתור שלי לעלות, והם לא ידעו מי אני, אתם רק ראו אותי יושבת שם. ושנייה לפני שמזמינים אותי לעלות, מישהו שואל את נשיא האוניברסיטה, למה, כי הציגו אותי, אמרו שאני הולכת לעלות, למה נתתם לה לדבר? אז הוא אמר, כי קיבלתי אני מקווה שהיא תתפשט. ברית המועצות בזמנה, ואני רחוק קומוניזם כמזרח ממערב, אבל הייתה הרבה יותר אחראית בהפצת חומר בקיע מאשר המערב שאהב למכור את התוצרת שלו. שיקולים מסחריים הרי לא היו בברית המועצות. הערה שנייה לגבי מה שמוסי מדבר על יוזמת השלום. אני בן אדם לא צעיר, אפילו זקן, אני חושב. לפני 67, אם יכולנו להגיע לשלום כמו שהליגה הערבית, הציעה לנו, יוזמת השלום הערבית, אני לא אומר 90%, אני לא אומר אפילו 85%, אבל 80% מהישראלים של אז ו80% אני חושב של הפוליטיקאים מקבלי החלטות היו חושבים שהמשיח בא.